שלום, ברוכים הבאים לוובינר בנושא למידה עמוקה למערכות תקשורת אלחוטיות עם MATLAB. לי קוראים ינון נוסבאום, מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס בתחומי התקשורת ועיבוד האותות. על מה נדבר היום? נתחיל מהקדמה קצרה והיכרות עם אינטליגציה מלאכותית בתקשורת אלחוטית ובשימושים שלה בימינו. אחר כך נראה את התהליך שבו מיישמים טכניקות AI בתקשורת אלחוטית. התהליך הזה מורכב מארבעה חלקים עיקריים. החלק הראשון, הכנת הדאטה. אחר כך מידול ה-AI, סימולציה ובדיקות, ולבסוף, הטמעה. וכמובן שנראה תוך כדי גם דוגמאות ויישומים של העניין. אז בואו נתחיל. השאלה הראשונה שאנחנו יכולים לשאול את עצמנו היא, האם אנחנו עכשיו נמצאים בזמן מתאים להשתמש בתוכניקות של AI לבעיות תקשורת אלחוטית? והתשובה, כמו שנראה עוד מעט, היא כן. למה? כמו שאנחנו יודעים, מערכות וטכנולוגיות אלחוטיות הופכות בימינו ליותר ויותר מורכבות. וכשמספר הפרמטרים שמאפיינים מערכת הולך ועולה בצורה מהותית, אז כתיבת אלגוריתמים שלוקחים בחשבון את כל הפרמטרים הופכת למשימה מפרכת הרבה יותר. וכאן נכנסות הטכניקות של הבינה המלאכותית שלומדות מהפעולות והמאפיינים ומיישמות את האלגוריתמים האלה בעצמן. AI או בינה מלאכותית כבר יושמה בהצלחה בהרבה תחומים של עיבוד אותות, כמו אה, זיהוי תמונות, עיבוד שמע ודיבור, עיבוד שפה אוטומטית, וכן, גם בבעיות בתקשורת אלחוטית. בנושאים כמו פישוט רשת או מודלים וסימולציה של רשת, שיפור ביצועים שמבוססים על ניטור ביצועים קיימים, יעילות ספקטרלית וכן הלאה. דוגמאות ליישומים טיפוסיים שמשתמשים בטכניקות AI בפתרונות שלהם הם סיווג אותות שונים, במקרה הזה לפי טכניקת אפנון על סמך האותות שמתקבלים, זיהוי מכשירים ידידותיים ולא ידידותיים, מהיכן מגיע האות, אפילו הטכניקה של uh, DPD, עיוות קדם דיגיטלי שמשמש לשיפור הביצועים. ישנן כמה טכניקות בינה מלאכותית ללכידת אי-לינאריות, לתכנון אלגוריתמי מקלט טובים יותר כדי להסתגל לאופי המשתנה של הערוץ וכן הלאה. אפילו מידול ערוצים ואומדן וחיזוי ערוצים, קידוד uh, ופענוח אוטומטיים. אופטימיזציה של רשת אלחוטית על ידי הקצאת המשאבים הנכונים למספר המשתמשים, אלה עוד יישומים טיפוסיים שיכולים להיות מבוצעים על ידי טכניקות AI. אבל לפני שנראה את הדרכים ליישום, בואו נדבר קודם על כמה הגדרות. דבר ראשון, מה זו בינה מלאכותית? בינה מלאכותית היא כל טכניקה שמאפשרת למכונות לחקות אינטליגנציה אנושית. מבחינת למידת מכונה, היסטורית התחלנו עם טכניקות למידות מכונה שהן שיטות סטטיסטיות, שמחלצות כמה תכונות ממדידות פיזיות, ומנסות ליישם טכניקות זיהוי תבניות כדי לסווג או לחלץ מידע. למידה עמוקה היא תחום בתוך למידת המכונה, שמחלץ בעצמו גם את המידע, וגם את התכונות והמאפיינים שעל פיהן המידע הזה ממופה. ללא צורך בהכנסת מאפיינים שכאלה בעצמנו. נסתכל על סיווג המונחים. ישנם שני סוגים של למידת מכונה. מפוקחת, supervised, או לא מפוקחת, unsupervised. מה ההבדל? בלמידה מפוקחת, מידע הקלט שמוכנס למערכת הוא מידע מתויג עם לייבלים. כלומר, אנחנו אומרים מראש למערכת שהאותות האלה הם מסוג א' והאותות האלה הם מסוג ב', בעוד בלמידה לא מפוקחת לא מציינים את התיוג, מציינים פשוט קריטריונים, פונקציות עלות, מדד לאופטימיזציה, נותנים למכונה לעבור ולחלק את הקלט בעצמה לקבוצות. למידה עמוקה היא סוג של למידת מכונה מפוקחת. ההבדל נעוץ בשאלה האם אנחנו מגדירים למערכת איזה פרמטרים לחפש ואיך. או שלא. אם מבצעים חילוץ פרמטרים באופן מפורש, כלומר יש לנו נתונים גולמיים שאנחנו מבצעים להם עיבוד מקדים כדי לחלץ פרמטרים, ומתייגים את הפרמטרים, זה נקרא למידת מכונה, למידה מפוקחת. אבל אם אנחנו לא מגדירים את הפרמטרים בעצמנו, אלא נותנים לרשת לבצע גם את חילוץ המאפיינים וגם את ביצוע הלמידה, אז מדובר בלמידה עמוקה. ועכשיו נוכל לראות איך מטלאב עם ארגזי הכלים והעדונים השונים מאפשר לנו לבצע למידה עמוקה ליישומי ויירלס. כי כשאנחנו מדברים על למידה עמוקה לאותות, אנחנו לא מדברים רק על המודל של הרשת העמוקה, אנחנו מדברים דבר ראשון על נתונים, והרבה נתונים שאותם צריך לנקות ולהכין לקראת הלמידה, אז צריך לבצע עליהם pre-processing, עיבוד מוקדם. צריך כמה שיותר נתונים כאלה עבור כל קלאס, ואם אין מספיק אז אפשר לייצר באמצעות סימולציה ולהוסיף אימפרמנטס אחר כך בהתאם לצורך. ולבצע לייבלינג, לתייג את האותות האלה, כמו שאמרנו שצריך, עבור למידה מפוקחת. אחר כך, אחרי שהנתונים מוכנים ומתויגים, אז עוברים למודל של ה-AI, ממדלים את השכבות ואת הרשת כולה, פרמטרים, מאפיינים, ומכווננים את הלמידה ואת המודל כדי להשיג את הביצועים הטובים ביותר. ובגלל שהלמידה והאימון יכולים לקחת הרבה מאוד זמן, אנחנו ננסה להאיץ את האימון הזה כמה שיותר, על ידי שימוש בטכניקות שונות ובחומרה המתאימה. נרצה לבדוק האם הוא עובד כמו שצריך, או לשלב במערכת מורכבת יותר, ולבסוף נרצה להטמיע את המודל שלנו, או לכרטיסי אמבדד, או במערכות ארגוניות שונות, או בכלל דסקטופית כאפליקציה. נשים לב גם שהתהליך הזה הוא לאו דווקא לינארי. בהרבה מקרים זה תהליך איטרטיבי, במיוחד כאשר מבצעים את הטסטים ורואים שיש צורך בשיפורים למיניהם. בואו ניכנס לכל אחד מהשלבים בתהליך הזה. נתחיל מהכנת הדאטה. צריך לזכור תמיד שרשתות למידה עמוקה יהיו טובות רק כמו הנתונים שהוכנסו אליה. נכניס שטויות, נקבל שטויות. בגלל זה אנחנו צריכים הרבה נתונים ונתונים מייצגים בכמות גדולה מאוד שתכסה את כל השטח ואת כל הסוגים של כל קלאס, כדי לקבל בסוף מערכת חזקה עם ביצועים טובים. בנוסף לכל אחד מכבצי האותות נצטרך לשים Label. כאשר הלייבלים האלה אומרים לנו מה סוג הנתונים. לדוגמה, האם האות הזה הוא אות 5G, האם האות הוא אות Wi-Fi, האם האות הגיע ממכשיר אחד או ממכשיר אחר. צריך הרבה מאוד נתונים, ולכל נתון את התיוג שלו. ואם יש לנו זמינות מוגבלת של נתונים, של אותות מהעולם האמיתי, אז אנחנו צריכים לייצר בעצמנו אותות, לסנטז בעצמנו אותות, כדי להגדיל את כמות הדאטה שלנו. בנוסף צריך לבצע גם עיבוד נתונים ספציפי לסוג האותות שאיתו אנחנו עובדים. עכשיו, כמו שציינו קודם, במידה ואין לנו כמות גדולה מאוד של דאטה כמו שאנחנו צריכים, אנחנו יכולים או לבצע אוגמנטציה לדאטה קיים, או לסנתז דאטה חדש. דוגמה אחת שנראה כאן היא יצירה של הרבה מאוד אותות 5G. שונים. כאן אנחנו רואים resource grid של CSI reference signal. אז צריך לייצר את זה ועוד reference signals ועוד ערוצים. צריך לייצר הרבה מאוד מהאותות האפשריים האלה בשביל לייצר מסווג שיזהה אותות 5G. וישנן דוגמאות כמו שאתם יכולים לראות כאן של רשתות GAN, Generative Adversarial Networks, במקרה הזה לייצור אותות שמע, וכלים נוספים מארגזי הכלים של הפייסדריי ושל הקומיוניקיישן, ליצירה וסינתוז של אותות IQ עבור אימון הרשת ללמידת אותות תקשורת אלחוטית. בואו נראה דרך לבצע את זה. נפתח את MATLAB, שם נלך לטאב Apps, הטאב שבו מרוכזות האפליקציות של MATLAB. נפתח ונחפש את האפליקציה Wireless Webform Generator, תכלת Signal Processing and Communications. נלחץ והאפליקציה תעלה. האפליקציה הזו הוצגה לראשונה בגרסה 18B של MATLAB. בלחיצת כפתור נוכל לייצר אותות 5G, LTE, wireless LAN, Bluetooth וכל מיני אותות מותאמים אישית, OFDM, QAM וכולי. כל מה שצריך לעשות זה לבחור את אחד מסוגי האותות, במקרה הזה בחרתי את 5G Downlink FRC, לבחור מאפיינים שונים של האות, אפשר גם להוסיף אימפרמנטס, ולחיצה על הכפתור Generate תייצר לנו את האות. קיבלנו את האות, אפשר לראות אותו בתחום התדר, אם נרצה גם בתחום הזמן, גם ה-resource grid שלא מוצג לנו כאן, ותחת האפשרויות של האקספורט אנחנו יכולים לייצר את הקובץ או ל-workspace, או כקובץ. אנחנו יכולים גם לייצר סקריפט שמכיל את כל הפקודות והפונקציות שמשתמשים בהם על מנת לייצר את האות הזה. מי שעובד עם סימולינק יכול לייצר באופן אוטומטי בלוק מתאים. ניגש ל-export workspace, נלחץ, ניתן את השם, סיגנל, נלחץ על אישור, וזהו, האות יופיע לנו בוורקספייס. וככה אנחנו יכולים לייצר הרבה מאוד אותות כדאטה לרשתות למידה עמוקה. מה עוד מטלב מאפשר לנו מעבר לאפליקציית ה-Wireless Webform Generator על מנת להגדיל את כמות הנתונים שלנו? קישוריות להמון מכשירי Software Defined Radio ומכשירי RF. כלומר, ממתל"ב ישירות אפשר לרכוש אותות לתוך סביבת מתל"ב ולהוסיף את זה לנתוני האימון שלנו לצורך יישום של טכניקות Wireless AI. חשוב להזכיר שאנחנו יכולים לא רק לקלוט אותות, אנחנו יכולים גם לשדר אותות אם נחבר את מכשירי הרדיו או ה-RF למחשב המתל"ב. ואיך אנחנו מחברים את רכיבי החומרה למטלאב? מאוד פשוט. נלך לטאב Home, שם נלחץ על התפריט של Add-ons ונבחר Get Hardware Support Packages. לחלופין, ניתן להכניס את הפקודה Support Package Installer בחלון הפקודות. ברגע שנבצע את זה, תיפתח לנו הספרייה הזו, שכל ה-Support Packages עבור החומרה הנתמכת על ידי MATLAB, נגלול ונבחר את החומרה שאנחנו מעוניינים בה, USRP רדיו או Pluto SDR. ואחרי שבוחרים את החומרה, מבצעים התקנה קצרה של ה-Saport Package הרלוונטי ואפשר להתחבר אליה. ואחרי שהתקנו, אפשר להכניס את הפקודה SDRTX לשידור ו-SDRRX לקליטה, להכניס את הפרמטרים שאנחנו רוצים, תדירויות וכולי, ולקלוט את האותות שנרצה לצורכי הלמידה העמוקה שלנו. אפשר לחבר את המטלאב כמו שאמרנו, גם למכשירי RF, פה צריך את ה-instrument control toolbox, להגדיר את ה-IP של המכשיר, ואפשר לשדר את הדאטה, או לקלוט את הדאטה, ולהשתמש בו במטלאב. ועכשיו, אחרי שיש לנו את המידע הסינתטי שיצרנו בעזרת MATLAB, או את המידע שקלטנו באמצעות ה-SDR או חומרת ה-RF, הגיע הזמן לבצע pre-processing על האותות כדי להכין אותם כקלט שייכנס לשכבת הקלט של מודל ה-AI שלנו. אחת השיטות החשובות שכדאי להכיר בביצוע pre-processing היא התמרת האות למרחב הזמן תדר, כלומר לייצר מהאות... ספקטוגרמה, סקלוגרמה וכולי. הספקטוגרמה היא ייצוג של האות, כך שציר ה-X מראה את הזמן, ציר ה-Y את התדר, וה... הצבע במעין מפת חום מראה את העוצמה של האות בהתאם לזמן ולתדר, כך שמה שקיבלנו מהאות הוא בעצם תמונה, ואת התמונה הזו אנחנו כבר יכולים להכניס לתוך רשת סיווג תמונות קיימת, או כזו שביצענו בה שינויים קטנים בלבד. בנוסף אפשר לבצע הנדסת מאפיינים כדי למצוא את המאפיינים הרלוונטיים ולהכניס אותם לתוך הרשת, או לבצע פעולות pre-processing על האות עצמו ולהכניס את אותות ה-IQ ללמידה. input. ועכשיו, אחרי שסיימנו עם הכנת הדאטה, לפחות לבינתיים, הגיע הזמן לעבור לשלב מידול ה-AI. יש הרבה מאוד פונקציות מגוונות בארגזי הכלים השונים שמאפשרות לנו לייצר, לתכנן ולאמן את רשתות ה-AI שנרצה, לייבא רשתות שהוכנו בכלל ב-open source, להתקין רשתות pre trained מאומנות ולהשתמש בהן, להתחיל מדף חלק, או להסתמך על אחת מבין עשרות הדוגמאות הרבות שמופיעות בדוקומנטציה. בוובינר הזה נתמקד בשתי אפליקציות שיכולות לייעל מאוד את הזמן שלנו ואת איך שאנחנו עובדים עם מודלי ה-AI. האפליקציה הראשונה היא ה-Deep Network Designer, אפליקציה שנועדה לצורכי בנייה, ויזואליזציה ועריכה של רשתות למידה עמוקה. נדגים את זה אם ניגש לקוד הדוגמה, הנה כאן אנחנו רואים את כל הדברים שאנחנו עושים כשאנחנו מדברים על אימון רשת נוירונים. דיברנו קודם על ייצור הדאטה, עכשיו אנחנו נדבר על השלבים בהמשך. במבט על הקוד נוכל לראות שמדובר בלמידה מבוקרת, supervised learning, שיש לנו לייבלים שמתאימים לדאטה. ובנוסף נוכל לראות איך יוצרים את השכבות לרשת באמצעות פונקציות ופקודות, כפי שאנחנו רואים כאן ברשת ה-CNN הזו. את אותה הרשת נוכל לייצר מבלי לכתוב קוד על ידי אפליקציית ה... cnn Deep Network Designer, שנמצאת בטאב אפס בקבוצת האפליקציות של Machine Learning and Deep Learning. פתחנו את האפליקציה, נוכל באמצעות הסטארט פייג' לבחור האם אנחנו מעוניינים לטעון איזושהי רשת שאומנה מראש, או לייצר רשת בעצמנו. בחרנו רשת חדשה. כאן מצד שמאל אנחנו רואים את ספריית השכבות, שמתוכה נוכל לבחור כל שכבה שנרצה. פשוט נמצא את השכבה שאנחנו מעוניינים בה, במקרה הזה image input ואחר כך convolution to the layer, באמצעות גרירה, drag and drop, אנחנו לוחצים עם כפתור העכבר וגוררים ומשחררים. הנה נוסיף גם review layer, ומאחר ואנחנו מעוניינים במספר שכבות של קונבולוציה ו-radiu, נבחר את השכבות האלה ונשכפל אותן כמספר הפעמים שאנחנו מעוניינים בהן. אחרי ששכפלנו בהתאם למבנה הרשת שרצינו, נוסיף עוד שכבת קונבולוציה, נחפש גם שכבת regression layer, נחבר את כל השכבות, פשוט על ידי הוצאת חץ מהיציאה של ה-Leer והכנסתו לכניסה של ה הבא, לחיצה על הכפתור auto-arrange תסדר ותיישר לנו את הרשת, על ידי לחיצה על המקש רווח, נוכל להכניס את כל הרשת לתוך האזור הוויזואלי בקנבס. ועכשיו אם נבחר שכבה כלשהי, נוכל לגשת פה מצד ימין בחלון פרופרטיז למאפיינים של השכבה ולשנות את ההיפר-פרמטרים שלה. כאן לדוגמה שינינו את ה-input size, יכולים לשנות גם את הערכים בשכבות הקונבולוציה אם נרצה, ולראות את המאפיינים של כל שכבה אחרת שנבחר. אחרי שהכנסנו את המאפיינים לשכבות, נוכל ללחוץ על כפתור ה-Analyze ולהעלות את ה-Deep Learning Network Analyzer. ה-Network Analyzer בודק את מבנה הרשת שיצרנו ומתריע בפנינו במקרה שיש איזה שהן שגיאות או אזהרות לגבי מבנה הרשת. אנחנו יכולים לבחור איזה פרמטרים אנחנו מעוניינים שיוצגו, כאן על ידי הלחיצה והסימון תחת show. ולבצע שינויים ברשת, אם נרצה, בהתאם לניתוח. נזכור שהאנלייזר לא נותן לנו נתונים לגבי איכות או דיוק הרשת, הוא מתייחס למבנה ארכיטקטורת הרשת בלבד. אחרי שסיימנו והבנו שזו הרשת שאנחנו מעוניינים בה, נוכל לייצא אותה. איך? או לייצא את הרשת ישירות ל-Workspace, או לייצר את הסקריפט שיבנה לנו את הרשת. הנה כך, קיבלנו פה את הפקודות הרלוונטיות ליצירת מערך השכבות. אנחנו יכולים עכשיו להעתיק את החלק הזה ולהטמיע אותו בתוך הקוד שלנו, כאילו אנחנו כתבנו אותו בעצמנו, בלי שום סימן לזה שהקוד נכתב אוטומטית על ידי מטל"ב. האפליקציה הנוספת שנדבר עליה היא ה-Experiment Manager. זו אפליקציה שנועדה לנהל מספר רב של ניסויים ברשתות Deep Learning, בהתאם לפרמטרים השונים שיוכנסו לתוכה, לנתח ולהשוות את התוצאות. באפליקציית האקספרימנט מנג'ר אנחנו יכולים לבדוק את ההשפעה של היפרפרמטרים שונים על תוצאות הלמידה. אנחנו יכולים לעקוב אחרי התקדמות הלמידה של כל אחת מהאיטרציות השונות והניסויים השונים. את הניסויים והפרמטרים אנחנו נגדיר באמצעות קוד מטל"ב. עם הסטאפ לפונקציית הניסוי, שבתוכו הפרמטרים שאנחנו נרצה כל פעם להכניס להם ערך אחר בהתאם לניסוי. כאן לדוגמה ה-initial learn rate וגודל מסנן הקונבולוציה. האקספרמנט מנג'ר מאפשר לנו לעקוב ולשמור את כל הניסויים שביצענו, ובסוף הוא נותן לנו גם לייצא את המודל שבו אנחנו בחרנו אל ה workspace עכשיו, זה ידוע שלמידה עמוקה לוקחת זמן. אנחנו גם נבצע את הלמידה מספר רב של פעמים, אם זה בניסויים שנבצע עם האקספרמנט מנג'ר, או מכל סיבה אחרת. MATLAB מאפשר לנו להאיץ את הלמידה אם על ידי שימוש ב-GPUs או בשירותי ענן כמו אג'ור של מייקרוסופט, AWS של אמזון, בדאטה סנטרים, לא צריך איזשהו תכנות מיוחד בשביל זה או איזשהו שינוי מהותי בקוד, פשוט להגדיר איפה אנחנו מעוניינים שהלמידה הזאת תבוצע. עכשיו, מה לגבי בחינת הרשת שיצרנו? על מנת שנדע האם היא אכן נותנת תוצאות טובות ומה אחוז הדיוק שלה? אז יש לנו את הדאטה שלנו עם הלייבלים, עם אלו אותות מסונטזים או לייב דאטה שאספנו. ביצענו טרנספורמציית זמן תדר לדאטה הזה, והפכנו אותו מאותות חד-מימדיים לתמונות דו-מימדיות. אחר כך יצרנו ארכיטקטורת רשת ואימנו את הרשת הזו באמצעות הדאטה, ולבסוף קיבלנו רשת מאומנת שאת אחוז הדיוק שלה אנחנו רוצים לבדוק. עכשיו, מה עושים כדי לבדוק את דיוק המערכת? דבר ראשון, אנחנו צריכים אותות חדשים. מה זה אומר אותות חדשים? אותות שלא נעשה בהם שימוש לצורך אימון הרשת. כי הרי אם נבחן את הרשת שיצרנו באמצעות אותות שאותם היא כבר למדה, אנחנו עובדים על עצמנו, מן סתם שהרשת תדע לסווג אותם כמו שצריך. אז אנחנו צריכים כן כמות של אותות מייצגים, אבל לא אותות שהרשת למדה. האותות האלה, אותות הבחינה של הרשת, יהיו גם כן עם לייבל בדיוק כמו האותות שנעשה בהם שימוש לצורך הלמידה של הרשת. על האותות האלה נבצע טרנספורמציה זהה. לטרנפורמציה שבוצעה על האותות שהרשת למדה, נכניס אותם כאינפוט לרשת שיצרנו, שאת אחוז הדיוק שלה אנחנו מעוניינים לבחון, ונקבל את תוצאות הקלסיפיקציה שהרשת ביצעה. את התוצאות האלה נשווה ללייבלים של האותות שאותן כבר ידענו מראש, וככה נוכל לבדוק מה אחוז הדיוק של הרשת. בואו נסתכל על דוגמה שמראה לנו את כל מה שדיברנו עליו עד עכשיו בפעולה. נייצר מערכת שמנטרת ספקטרום רחב סרט ומסווגת את האותות על הספקטרום, האם הן אותות 5G או LTE. לצורך כך נתחיל קודם כל מיצירת האותות, אותות ה-5G ואותות ה-LTE, יצירה סינתטית של האותות באמצעות ה-Wireless Webform Generator, אותה אפליקציה שראינו קודם לכן. אחר כך נחשב את הספקטוגרמות על ידי התמרה למרחב הזמן תדר. נסמן לייבלים לפיקסלים בספקטוגרמה, האם מדובר באות 5G, LTE או ראש. אחרי זה נבחר רשת Deep Learning קיימת להתבסס עליה, במקרה הזה Deep Lab Resnet. אחר כך נאמן את הרשת על מנת שתוכל לבצע את הסיווג כמו שצריך, אחר כך נבצע אופטימיזציה להיפר-פרמטרים באמצעות האקספרמנט מנג'ר שדיברנו עליו קודם לכן, ובסוף נבחן את הרשת שלנו גם באמצעות גלים סינתטיים וגם באמצעות גלים שנקלוט מהאוויר, ובסוף נראה האם יש לנו איזושהי דרך לשפר את נתוני האימון. נרצה שהמערכת תנטר רוחב פס של כ-60 מגה הרץ, כאן התדר בציר ה-X, הזמן בציר ה-Y, ונסמן את הסגמנטים השונים של זמן ותדר כ-LTE, 5G או רעש. הפעולה הראשונה שלנו תהיה הכנת הדאטה. פתחנו את ה-Wordless Web on Generator RAP, יש לנו אותות 5G, אותות LTE, גם סוגים אחרים של אותות כמובן, כמו שראינו מקודם, נבחר 5G דאונלינק. אחרי שבחרנו, האפליקציה תאפשר לנו לבחור כל מיני מאפיינים שונים של האות. כאן לדוגמא טווח התדרים, FR1, FR2, אנחנו יכולים לבחור גם מה יהיה רוחב הסרט של הערוץ, כמו כאן לדוגמה, נלחץ ונבחר את הערך שאנחנו מעוניינים בו, וכן הלאה וכן הלאה. אפשר לעבור בין הטאבים השונים ולשנות עוד ועוד פרמטרים, הנה כאן לדוגמא לSS-BAR, אפשר לבחור פרמטרים ולשנות אותם, אפשר להיכנס לטאב של ה-PDSCH. וברגע שנכנסנו אליו אנחנו יכולים לשנות מאפיינים נוספים, כמו לדוגמה איזה מודולציות אנחנו מעוניינים, או מה הקידוד שאנחנו רוצים לשים. נראה כאן שאנחנו יכולים לדוגמה להחליט על מודולציות שונות עבור אזורים שונים בתוך רוחב הסרט שלנו, ובכלל לשנות את הפרמטרים השונים של האות. אנחנו יכולים לבחור תצוגות שונות. אם נלך כאן לדוגמה לטאב הזה ונבחר את ה-resource grid, התצוגה בזמן תדר, הסימבולים במישור הזמן ומישור התדר, לחצנו על generate על מנת לייצר את האות, הנה אנחנו יכולים לראות כאן בספקטרום אנלייזר איך האות נראה, כאן ב-resource grid, ואחרי שיצרנו את האות אנחנו יכולים לייצא אותו ל workspace כקובץ או ל-simueling, אנחנו דווקא נבחר לייצר סקריפט. MATLABI. בעזרת הסקריפט הזה נוכל לייצר כמויות גדולות מאוד של דאטה. נתבסס על האות הבודד שיצרנו ונוסיף רעשים שונים, נגריל פרמנטס, וככה מאות אחד אנחנו יכולים לייצר סט שלם וגדול. אם נגלול לאורך הסקריפט נוכל לראות את כל הפקודות השונות שנעשה בהם שימוש על מנת לייצר את האותות. ואחרי שייצרנו את כל האותות שאנחנו צריכים, נעבור לשלב הבא בתהליך, חישוב הספקטרוגרמות. ואיך מחשבים את הספקטרוגרמה? די בקלות. משתמשים בפונקציה ספקטרוגרם, שלוקחת את דגימות ה-IQ במרחב הזמן, ומייצרת את הספקטרוגרמה. בפונקציה אפשר לבחור את המיקומים של הזמן ושל התדר. במקרה הזה נרצה להגדיר את הזמן כציר ה-Y. ואת התדר כציר ה-X. השלב הבא הוא ה-Labeling. ה-Labeling יכול להיות מבוצע באופן ידני או באופן אוטומטי, על ידי חילוץ של כמה מאפיינים וכתיבת קוד מטלבי, שאומר שאם נמצאים בין התחום הזה לתחום הזה, אז האוטו 5G, אם בין התחום הזה לתחום הזה, האוטו LTE. ולשייך לייבל לכל פיקסל. אז התהליך הוא עכשיו שיש לנו תמונה, והתמונה הזו מייצגת קומבינציה של אותות 5G, LTE ורעש, משייכים לכל פיקסל באמצעות פונקציה מטל"בית, Label 5G, LTE, רעש. ובזה אנחנו הולכים להשתמש באימון רשת הנוירונים שלנו. ואם דיברנו על רשת נוירונים, זה בדיוק השלב הבא בתהליך. אנחנו יכולים לייצר רשת נוירונים מ-0, או כמו במקרה שלנו, לבחור רשת קיימת, כאן נתבסס על DeepLab Version 3+ Plus עם Resnet 50, ואחרי שניישם עליהם טכניקות של Transfer Learning, נשתמש בהם לצורך semantic segmentation. את שינויי הרשת לצורך הטרנספר לרנינג נוכל לבצע באמצעות ה-Deep-Network Designer, כפי שראינו קודם לכן. השלב הבא הוא האימון עצמו, כאן אנחנו יכולים להשתמש באקספרמנט מנג'ר בשביל לאפטם את הפרמטרים השונים, לבצע מספר אימונים זה אחרי זה, אפשר גם במקביל כמובן, אם אנחנו משתמשים ביכולות הפרלל, נייצר סביבת בדיקות ופרמטרים וקריטריונים לבדיקה עד שנקבל תוצאות שעומדות בקריטריונים האלה, ואחר כך ברגע שיש לנו את הרשת, הגיע הזמן לבדוק אותה, זוכרים? עם ה סט שלנו. אותו טסט סט שמורכב מאחוז מסוים של האותות שיצרנו ולא הוכנסו לרשת לצורך הלמידה שלה, ועל ידי השוואת ה-Predicted Class לקלאס האמיתי שמופיע ב-label של האות, נוכל לדעת מה אחוז הדיוק של הרשת. כאן, בקונפיוז'ן מטריקס הזו לדוגמה, אנחנו רואים שאחוז אותות ה-5G שסווגו אכן כ-5G הם 97.81. גם אחוז הזיהוי המדויק של אזורי רעש מתקרב ל-98%, אבל אחוז הזיהוי המדויק של אותות ה-LTE הוא נמוך יותר, ועומד על קצת יותר מ-87%. המידע הזה יוכל לעזור לנו לשיפור הרשת בהמשך. ואנחנו יכולים לבחון את הרשת גם באמצעות אותות שקלטנו מהאוויר. נחבר למטלאב שלנו איזשהו SDR, נכוונן לתדרים הרלוונטיים, ונוכל להכניס את האותות האלה לתוך הרשת. גם כאן אנחנו יכולים לראות שיש לנו בעיה מסוימת עם האזורים שהרשת סווגה כאותות LTE. בעוד אפשר לראות בעיניים די בבירור את אזור ה-LTE, אותם 10 מגה-הרץ בין 2350 ל-2360 מגה-הרץ, הרי רק חלק מהאזור הזה סווג על ידי הרשת כ-LTE. מכאן אפשר להעריך שיכול להיות שהשתמשנו בהרבה מאוד אותות LTE של 5 מגה-הרץ, ופחות באותות 10 מגה-הרץ. בהתבסס על זה, אני יודע שכדאי לי לנסות ולאמן את הרשת מחדש עם דאטה סט משופר, שבו לא תהיה הטיה לכיוון סוג מסוים של אותות. הנה כאן, אחרי אימון חדש עם טרנינג דאטה משופר, ניתן לראות את השיפור גם בתוצאות הסיווג של הרשת עבור אות ה-LTE. ועכשיו אחרי שיצרנו את כל זה ויש לנו את רשת ה-AI שלנו, אנחנו יכולים להשתמש ביכולות ייצור הקוד האוטומטיות של MATLAB על מנת להטמיע את הקוד בתוך מעבד. אם זה לקוד C-Embeded למעבדים של אינטל, או קוד קודה עבור GPUים של NVIDIA, HDL קוד ל-FPGA, או באמצעות הקומפיילר למכשירי קצה, למערכות אנטרפרייז, על ענן או על הדסקטופ. הנה כאן לדוגמה, ניתן לראות איך על ידי שימוש ב-Deep Learning HDL Toolbox, אפשר באמצעות חמש שורות קוד בלבד להריץ את רשת הלמידה העמוקה על FPGA. יוצרים את האובייקט, מקמפלים את הרשת, עושים deployment ומריצים. נזכור שהדוגמה שעברנו עליה כאן בוובינר הזה לסיווג אותות 5G ו-LTE היא רק יישום אחד אפשרי של Deep Learning עבור אותות תקשורת. דוגמאות נוספות ליישומים נוספים, שאת חלקם הזכרנו בתחילת הוובינר, ניתן למצוא בדוקומנטציה של MATLAB. אם נסכם, אנחנו יכולים להכין דאטה לאימון, לאמן את הרשת ולבחון את האותות, הן הסינתטיים והן אלה שנקלטו מהאוויר, בתוך MATLAB. אפשר להכין את הדאטה, להוסיף... אימפרמנט של ערוץ ה-RF כדי להגדיל את כמות הדאטה ולהפוך אותו למייצג יותר, לבצע אוגמנטציות על האותות, אפשר לבצע pre-process על הדאטה, ואפשר לאמן רשתות נוירונים, לייצר אותם בעצמנו, או להשתמש ברשתות קיימות, לעבור על תכנון הרשת, לבצע אופטימיזציה לפרמטרים, לבחון את הרשת. גם באמצעות אותות שנקלטו מהאוויר, באמצעות SDR או מכשירי RF, ואפשר להטמיע לכל מכשיר ולייבא ולייצר רשתות ממסגרות אחרות. זהו, כאן סיימנו את הוובינר שלנו בנושא למידה עמוקה למערכות תקשורת אלחוטיות. מוזמנים כמובן לפנות בתגובות או בשאלות. אל תשכחו להירשם לרשימת התפוצה שלנו כדי לקבל עוד עדכונים על נושאים חדשים. טיפים, טריקים, לינקים להרצאות ולסמינרים ולמצגות בנושאי MATLAB ו simu מוזמנים גם להירשם לערוץ היוטיוב שלנו כדי לראות עוד סרטונים בנושאים האלה. תודה רבה ולהתראות.